Vient ensuite la question de refus de servir dans l'armée, de servir. Bonjour à toutes et à tous. La guerre d'Israël contre Gaza se poursuit sans aucune fin en vue. J'aimerais évoquer dans cette vidéo des éléments internes israéliens afin de mieux comprendre les forces et les idées qui l'animent. À cette fin, j'ai demandé l'aide du professeur Yagi Levy qui étudie les relations entre l'armée et la société en Israël. Dans un article qu'il a récemment publié dans le journal Haaretz, il affirme que cette guerre n'était pas menée principalement par des forces messianiques, mais par un large consensus, y compris ce qu'il appelle la tribu blanche, qui est le camp laïque majorité ashkénaze, qui déclare son opposition à Netanyahou. אני לא מתכחש לזה שיש במלחמה הזאת הרבה מאוד גילויים של משיחיות, גם בתוך הצבא וגם מחוץ לצבא. הטענה שלי היא שהכוח המניע איננו משיחי, במובן זה שבסופו של דבר מלחמה כזאת לא יכולה להתקיים ללא תמיכה מסיבית של המעמד הבינוני החילוני, שהוא הכוח המשמעותי ביותר בחברה בישראל, היה ונשאר גם עדיין באחיזה שלו בצבא, בוודאי במערכים הטכנולוגיים והאוויריים, גם בשליטה שלו בכלכלה וגם בנוכחות הפוליטית שלו, ובוודאי בדומיננטיות התקשורתית שלו. המעמד הזה הוא מעמד שמהיום הראשון של המלחמה משתף פעולה עם הרעיונות הקיצוניים ביותר, בין אם זה כמובן התמיכה המסיבית בכניסה הקרקעית לעזה, דבר שלא היה מובן מאליו, והיה על זה בפירוש תהייה ומחלוקת ודילמה בשלושת השבועות שבין ההתקפה של 7 באוקטובר לבין הכניסה הקרקעית. לא שמענו שום קול נגד, אלא להפך, קול מאוד מאוד ברור של אנשי המשרד הביטחוני וגם של אחרים, שצריך להיכנס לעזה, כולל קול ברור של אינטלקטואלים, של כמה מחבריי באקדמיה, שאמרו את זה בצורה ברורה ביותר. לא הייתה שום מחלוקת על הרעיון הזה, שמטרתה של המלחמה זה להרוס את היכולות של חמאס ובעצם להביא להחלפתו. כל אלטרנטיבי שנשמע בעניין הזה נשמע כקול הזוי, ואני בהחלט יכול בעניין הזה להעיד על עצמי. לא ראינו שום עניין ציבורי בהיקף הבלתי רגיל של קורבנות בעזה. קודם כל הקורבנות באדם שמגיעים לסדר גודל היום של בערך מעל 20,000 אזרחים ואזרחיות, או אנשים שעל פי כל קטגוריה שהם חפים מפשע. אנחנו לא רואים עד היום עניין, ואפילו גם לא במיינסטרים של התקשורת הישראלית. ודאי לא עניין בניסיונות להחריב את עזה. תוכנית האלופים שדיברה על ערבה של חלקים מעזה ומצור כדי לאלץ את כניעתו של חמאס, היא תוכנית שלא נהגתה על ידי אנשים חדורי משיחיות, אלא גנרלים לחלוטין עם מחשבה רציונלית, בראשם גיורא איילנד, שמתגלה כקיצוני ביותר במלחמה הזאת, אבל משיחי בוודאי שלא. ולכן הטענה שהמלחמה הזאת היא מלחמה משיחית, היא טענה שבאמצעותה המעמד הבינוני חילוני, שאני כיניתי אותו במאמר הזה, השבט הלבן, כדי לחדד את הדברים זהותית עד הסוף, בעצם מתנער מן האחריות שלו, ומטיל אותה על כוחות מטורפים, בתוך הקואליציה הממשלתית ומחוץ לה, שלכאורה מוליכים את המדיניות הממשלתית. זה ממש לא כך. Vient ensuite la question du refus de servir dans l'armée, ou plutôt de l'absence quasi totale d'un tel refus. Yagi Levy s'interroge également à ce sujet. קודם כל אני חייב להגיד לך בצורה מאוד מאוד כנה, יש לי סימני שאלה בעניין הזה משל עצמי, שאני לא מצליח עד הסוף להסביר אותם. כלומר, יש כאן בהחלט חידה שלא לגמרי מפוענחת מבחינתי. מה שאני כן יכול לומר, הוא שקבוצה גדולה חשה שהכישלון של 7 באוקטובר, גם אם לא נופל עליה, כי היא סרבה ומחתה קודם לכן ופוררה לכאורה את אחדותו של הצבא ואת אחדות העם, הרי שטענות בעניין הזה, טענות שישמעו כנגדה. ולכן אחת התופעות המאוד מעניינות, זה למשל שאותם טייסים, שלפני שנה וקצת לחמו למען הדמוקרטיה הישראלית, ואמרו שהם רוצים לחוש שתהליכי קבלת החלטות שמובילים לכך שהם
אני כמעט מצטט, ייאלצו להרוג ילדים ונשים. הם תהליכים שהתקבלו בצורה ראויה בפרוצדורה דמוקרטית, ועל כך הם איימו בעצם ואפילו השעו את שירותם, והיה לזה משקל מכריע על החלשתה של ההפיכה המשטרית. הטייסים האלה אנחנו לא רואים אצלם היום שום גילוי, שמדבר גם על ריסון, על מניעה, על התנגדות שהיא אפילו חוקית לבצע פקודות מסוימות, אלא הם קפצו לקוקפיטים שלהם בשביעי באוקטובר ללא סימני שאלה, אבל גם כאשר התעוררו סימני שאלה בציבור הישראלי, אתה לא מוצא מהם, לא. לא מוצא אצלם שום בת קול. כפי שאמרתי קודם, אנשי מילואים מצלמים את עצמם ללא הרף במדיה החברתית, תופעה שהיא חסרת תקדים בקנה מידה עולמי, ומתריסים כנגד פקודות. אתה לא מוצא אפילו, אני לא מדבר איתך על סירוב, סירוב זה כבר אקט מאוד קיצוני, אתה לא מוצא איש מילואים אחד שידבר אל המצלמה, אל הרשת החברתית ויגיד, אני לא מבין, לא אני לא רוצה להילחם, אני לא מבין למה אנחנו נלחמים באזור שבו אנחנו יודעים שנמצאים חטופינו ואנחנו מסכנים אותם, או למה אנחנו נכנסים שוב ושוב לג'באליה, עושים מעשים אחרים תמוהים, אתה לא שומע את זה, ללמדך שהאווירה בתוך הצבא היא כל כך מלוכדת, אבל גם כל כך מרסנת, מבחינה זו שיש טון ימני, אגרסיבי כל כך חזק, שאתה לא יכול להשמיע את הדבר הזה. כל ניסיון להשמעת כלשהו, כל אלטרנטיבי, נתפסת כדבר שהוא חתירה כנגד הפטריוטיזם הישראלי, שהתחזק אל מול מה שנתפס כמלחמת הברירה, שלכאורה נכפתה עלינו בשביעי באוקטובר. ולכן גם הטון המתפכח במרכז שמאל הישראלי, זה הטון המתפכח כנגד הסדרי שלום, זה הטון המתפכח כנגד ריסון, זה הטון המתפכח כנגד דיאלוג, זה לא טון מתפכח שבא ואומר, רק רגע, האם האמון שלנו בשימוש בכוח כל השנים אכן היה מוצדק, האם ההתעלמות שלנו מקיומם של פלסטינים בעזה, האם היה מוצדק. כל הכשלים האלה, החולאים האלה, של התפיסה המיליטריסטית הישראלית, ודאי כפי שהתעצמה מאז האינתיפאדה השנייה, הכשלים האלה קיבלו קרשנדו בשנה האחרונה, ועוד יותר בחודשים האחרונים. אז אם ראש האופוזיציה מאגף מימין את ממשלת הימין, מה אתה יכול לצפות מקבוצות אחרות? אז זה לא בדיוק הסבר מה שאני נותן לך, אבל זה בהחלט מנסה לחדד את התסמונת המאוד מאוד מוזרה הזאת שמתרחשת כאן. בשום מקרה לא הוצגה אסטרטגיית מלחמה אפילו אחרת. זאת אומרת, בעצם כולם, כל הציבור היהודי בישראל, מאוחד מאחורי המלחמה של נתניהו. לגמרי כך. כאשר אתה מקבל את הרעיון המסדר של המלחמה הזאת, שהתפקיד שלה הוא להשמיד את חמאס, אתה בעצם מקבל את הרעיון של התמשכותה ללא קץ. כלומר, אפשר לבקר את מה שעושה הצבא כרגע בעזה, וכמובן לייחס את זה לרצונו של נתניהו בהתארכות המלחמה וחסידיו או תומכיו המשיחיים ברעיון לחדש את ההתיישבות היהודית בעזה. הכל נכון, אבל מה שעושה הצבא ביום יום בעזה, זו נגזרת של היעדים שהוצגו בהתחלה. אנחנו לא רואים את החמאס מושמד, אנחנו רואים את החמאס נחלש. החמאס עדיין מחזיק בשבויים שלנו, בחטופים שלנו. החמאס עדיין הורג חיילים. החמאס עדיין יורה מעת לעת על עוטף עזה. כלומר, לא מאפשר בעצם לעוטף להשתקם, ואין ספק שנותרו בידיו יכולות. החמאס בוודאי שומר על כוח מדיני מחוץ לגבולות עזה. כלומר, החמאס חי וקיים גם אם לאחר מכות מאוד מאוד קשות. ולכן, ההיגיון הוא לא להרפות מן המלחמה הזאת ולהמשיך. אז אם אנחנו יוצאים מג'באליה ונכנסים חזרה אנשי חמאס, אם הרעיון המכונן הוא להשמיד את חמאס, צריך להיכנס חזרה לג'באליה ולעשות את זה. ומכיוון שאנחנו שומרים מאוד על חיי חיילינו, לא ניכנס לג'באליה בצורה מסוימת, אלא קודם נפציץ אותה, נגלה את אנשיה, נהרוס את בתיה, ורק אז ניכנס. כלומר, מה שקורה היום נובע מתוך ההיגיון שנקבע בשבועותיה הראשונים של המלחמה, באופן קונצנזואלי, ללא שום קריאת תיגר שבאה לא מהמרכז וגם לא מהשמאל הציוני. Je lui ai demandé de décrire la force de l'élite religieuse sioniste au sein de l'armée, alors que nous la voyons de plus en plus monter la voix. העוצמה שלהם בממשלה בוודאי נראית לעין באמצעות הכוח של בן גביר ושל השר סמוטריץ' שעומדים בראש סיעות נפרדות, אבל בהחלט עם כוח קואליציוני מאוד רב שבו תלויה קיומה של הממשלה. התופעה יותר עמוקה והשיטתית והמתמשכת זה
התעצמות האחיזה שלהם בתוך הצבא עצמו. אנחנו רואים את זה היטב בדרך הקשה של מפת החללים, שבהחלט מראה שכשליש מן החללים במלחמה הזאת רבתי, זאת אומרת על כל חלקיה, באים מקרב הציונות הדתית על גווניה השונים, וזה שיעור בהחלט גדול, ועולה בהרבה על המשקל הדמוגרפי של הקבוצה הזאת. אבל מה שחשוב זה לא רק המספרים, אלא התרגום שלהם בהדרגה להשפעה באמצעות הטיפוס שלהם במעלה הדרגות צבאיות. די מציין שהיום בראש שני מערכים מאוד מאוד קריטיים ורגישים עומדים אלופים יוצאי מערכת החינוך החרד"לית. אחד הוא אלוף פיקוד מרכז, האיש שבעצם אחראי על מדיניות ההתיישבות ויזאבי ההגנה על פלסטינים בגדה המערבית, והאלוף השני הוא ראש אכ"א, אלוף דדו בר כליפה, שבעצם אחראי למערכי החינוך של הצבא, לרבנות הצבאית, להחלטה על אופני שילובם גם של נשים ולהבדיל של חרדים בתוך יחידות הצבא. כלומר, הסוגיות הרגישות ביותר. חלק גדול ממה שקורה בגדה המערבית בשנים האחרונות, של בעצם הפקרה מלאה או כמעט מלאה של הפלסטינים אל מול אור ירוק שניתן למאמצי ההתיישבות למיניהם, מיוחס בצורה הולכת וגוברת לנוכחותם של חובשי כיפה וגם של מתנחלים בדרגים הגבוהים של מה שקוראים מפקדת יהודה ושומרון, וזה בא לידי ביטוי יותר גדול כמובן במלחמה הנוכחית. ועוד תופעה שהיא מאוד מאוד בולטת, הכל שיוצא משורות החיילים, שבאופן תקדימי במלחמה הזאת מתעדים את עצמם, מדברים וגם עושים דברים שלא יעשו. הקול הזה הוא קול שמזוהה באופן מוחלט עם הימין הישראלי, וחלק גדול ממנו עם הימין החרד"לי, בצורות שונות, וגם זוכה לגיבוי מן המפלגות החרד"ליות או הלאומניות. ואתה חושב, אם נסתכל על זה כתהליך שהתחיל מן הסתם לפני עשרות שנים כבר, יש סיכוי שהם יחליפו בתוך הצבא, נניח את מה שהיו פעם הקיבוצים, נניח, גם כאיזשהו מגזר קטן יחסית, אבל שהייתה לו בולטות והשפעה מאוד גדולה בתוך הצבא. ההחלפה הזאת כבר מאחורינו, היא כבר בוצעה בשנים האחרונות. זאת אומרת, המגזר החרד"לי רואה את עצמו כאליטה משרתת החדשה, the serving elite, החדשה שמחליפה את זו של התנועה הקיבוצית. צריך להבין אבל עדיין הם סוג, גם ממה שאתה תיארת, סוג של עדיין מיעוט בתוך זה, אם יש... השאלה איננה שאלה של רוב ומיעוט, כי גם התנועה הקיבוצית מה זו תמיד הייתה מיעוט מזהיר בתוך הצבא. השאלה היא, אם יש לנו כאן מאפיינים של אליטה, ויש מבחינה זו שמדובר בקבוצה, שהיא אחד היא הומוגנית, שתיים, היא רואה את עצמה כאליטה, שלוש, היא מאורגנת, ומאורגנת לא פחות מכפי שהייתה מאורגנת בשעתו התנועה הקיבוצית, במובן זה שצעירים לומדים במסגרות הומוגניות ואוטונומיות של המערכת הממלכתית דתית וכמה וכמה מלווייניה, מחציתם מצטרפים לצבא מתוך מסגרות טרום צבאיות שנשלטות על ידי החרד"לים, קרי ישיבות ההסדר, ישיבות גבוהות וכמובן המכינות הקדם צבאיות, וההשפעה של ההנהגה החרד"לית הזאת, של הנהגת המוסדות האלה, על חייליהם בצבא, ממשיכה. תוסיף לזה כמובן את המספרים שהם לא מבוטלים, תוסיף לזה כמובן את העובדה שמצליחים בשנים האחרונות לצבוע היטב את הערכים החיוביים של הצבא, כפי שהם רואים אותם, עם הערכים שלהם, תוך שהם מוקיעים את חולשת הצבא, שהיא זו שמיוחסת לאליטות החילוניות. תוסיף לזה את העובדה שיש להם בולטות רבה מאוד סיפורי גבורה, וכמובן בשנה האחרונה במפת השכול הישראלית, וזה המגזר היחיד שסופר את מיטב באופן יחסי, ומציג את זה אפילו כאיזשהו תו תקן לחותם של מוסדותיו. כל אלה מאפיינים של עילית. עכשיו, אם זו הייתה רק קבוצה שהייתה מדברת בתוך עצמה ולא הייתה לה השפעה על הצבא, מילא. אבל הקבוצה הזאת מנהלת משא ומתן קיבוצי, קולקטיבי, עם הצבא, בכל מה שקשור לתכני החינוך בצבא. לכן או לא פינוי מתנחלויות ובשנים האחרונות, וב-20 שנים האחרונות, מאחזים לא חוקיים בגדה המערבית. כלומר, יש לה כוח קיבוצי, היא מנצלת אותו היטב.
Enfin, Levy écrit dans son article que l'armée israélienne est motivée par ses capacités et non par des objectifs. Ici, il explique ce que cela signifie. ההיגיון שבו פועלת ישראל כבר מזה הרבה מאוד שנים, וזה חלק מן המיליטריזם החילוני, הוא ההיגיון שבו היכולות מוליכות את המערכה ולא המטרות. כלומר, אם יש לנו יכולת, אנחנו פועלים. בסופו של דבר, הייתה לנו יכולת לאתר באמצעות בינה מלאכותית 37,000 אנשי חמאס וג'יהאד איסלאמי ערב המלחמה, ולכן כשפרצה המלחמה הפעלנו את היכולות האלה כדי לפגוע במה שיותר אנשים שזוהו על ידי מערכות הבינה המלאכותית כפעילי חמאס וג'יהאד, גם במחיר נזק אגבי חסר תקדים שהצבא בצורה מודעת לחלוטין אישר, כאשר המפעילים של התוכנות, כמו גם מפעילי החימוש שמאחורי התוכנות, זה לא צבא היבשה שאפשר להגיד שהוא צבא היבשה שתולה תג המשיח על הכתף, אלא זה אותם כוחות שראינו אותם בבלפור כמה שבועות קודם, זה המרכז שמאל הישראלי, שדרך אנשי המילואים שלו, דרך הבנים והבנות שלו, הם אלה שמפעילים את המערכות האלה, גם המודיעיניות, גם התקשורתיות, גם החשיבתיות, וגם החימושיות בסופו של דבר. והיכולת, או כאשר היכולת הזאת נפגעת, או נשחקת, היא גם זו שמכתיבה גישה הפוכה, ואתה רואה היום שככל שהצבא כן מעז להשמיע קול ביקורתי, הוא עושה את זה בטענה שחיילים עייפים ושחוקים, שאנשי המילואים עייפים ושחוקים, וחלק גדול מהם כבר איננו מגיע, ואיננו מתייצב, לא קוראים לזה סרבנות, אלא בשמות אחרים, אבל התופעה קיימת ומדאיגה את הצבא, ויש את המושג החדש נקרא כלכלת החימושים, כלומר אנחנו נאלצים לחסור בחימוש כי יש לנו מחסור, אוסף לזה את הלחץ הבינלאומי שיש לו גם השלכות של אמברגו בצורות שונות שמפריעות, מונעות מישראל למלא את מלוא יכולתה המבצעית, ואז הצבא מביע גישה שהיא גישה הרבה יותר מאופקת, בין אם תמיכה עכשיו בהסכם בלבנון, ובין אם כבר מזה כמה חודשים תמיכה בסיום המלחמה בעזה, אבל היכולת היא זו שמוליכה את הדברים, ולא ההיגיון הפוליטי שלו. וזה דומה גם בעבר, זאת אומרת, אתה אומר, תמיד היה זה מה שהיה בעצם, אף פעם לא הייתה אסטרטגיה של איזשהו הסדר מדיני או אופק מדיני, ושהמלחמה בעצם אמורה לסייע לו, אני אלא... לא חושב שפעם זה לא היה, אני תמיד נוהג לצטט את דן שומרון, או המטכ"ל האינתיפאדה הראשונה, שכמה שבועות לאחר פריצתה, אמר לדרג הפוליטי, וחשף על כך שלאינתיפאדה יש פתרון מדיני ואין לה פתרון צבאי. עכשיו, דן שומרון ידע היטב שיש בארסנל של צה"ל תחת פיקודו, אמצעים שיכולים לשטח את רמאללה ואת שכם ומקומות אחרים, וגם לחולל הרג המוני אם צריך. והוא נמנע מלהשתמש באמצעים האלה, משום שהוא חשב שזה לא טוב לצבא, זה לא טוב למוסר הישראלי, לא לחינם שלח את קציניו לקרוא על המלחמה באלג'יריה, דבר שאני מניח שמאזיננו וצופינו יגלו עניין רב, כלומר הוא נמנע מהפעלה של העוצמה הצבאית, אבל לאט לאט העניין הזה החל להשתבש, והרעיון המדיני, או הרעיון שקונפליקט צבאי צריך להיות נגזר מרעיון מדיני, נדחק לשוליים גם של הפוליטיקה הישראלית, אבל גם נדחק לשוליים על ידי הצבא, שמזה הרבה שנים כבר מבטיח לדרג הפוליטי, יש לי פתרון לכל בעיה, אם רק תיתנו לי לטפל בזה, הוא לא ניצב יותר בעמדה הזאת שבה הוא מצלצל בפעמונים, או מושך בדש הבגד, אם משתמש בביטוי יותר מודרני של הדרג המדיני, אלא אומר, יש לי יכולת, השקעתם בה, אני כמובן גם מקיש לכם כל הזמן רשימת קניות, הולכת וגדלה, ואני בעבורה מבטיח לכם, בעבור המימוש שלה מבטיח לכם סוג מסוים של יציבות. אנחנו רואים את זה גם במלחמה הזאת, גם אם נלווה לה טון קיומי מצד אחד וטון משיחי מצד אחר. אני אספיק להגיד לך תודה לפני שנקטע על ידי הזום, זה ממש בול בסוף. זה היה ממש מרתק, וכן, אני אגש לעבודה עכשיו. תודה רבה. תודה. C'est tout pour l'instant. J'espère que très bientôt nous n'aurons plus à nous préoccuper de l'arrêt de la machine de destruction et de mort israélienne. Merci beaucoup d'avoir regardé. Si la vidéo vous intéressait, j'apprécierais que vous la partagiez et si vous le souhaitez, faites un don à Decolonizer afin que nous puissions continuer notre travail. Au revoir.